אתה עושה השכרה כל שנה, כי עשו לך יום הולדת. לא, אני זהו, שעשיתי שנה ראשונה, עשיתי שנה שנייה, כבר אנשים לא בא, זהו, זהו. תקשר למישהו, שלום. היום זה השנה של אבא שלי. היום זה השנה, אין לי אנשים להביא, אצלי כולם חילונים. חרדים זה לא פרזיטים, חרדים זה אנשים שיש להם חרדים לדבר השם. הם לא שוכרים אבא ואמא, כי הם מצווים על זה בתורה הקדושה כפרה עליה. פרזיטים זה אנשים שגידלו אותם, עשו להם, האכילו אותם, חגגו להם יום הולדת, עשו להם בר מצווה, קנו להם, השקו אותם, האכילו אותם, עבדו, הזיעו, הלכו, עבדו ארבע עבודות בשבילהם. והיום הבן, פעם בשנה, לחגוג לאבא יום הולדת הוא לא רוצה. אומרת הגמרא, יום הולדת חוגגים לאדם חי. אזכרה, מזכירים את יום מותו. הוא אומר, וגדולה אזכרה מהולדת. כי הולדת, כל יום שאתה עושה, כל שנה שאתה עושה, אתה מתקרב למתים. והזכרה, שאתה מזכיר את הנפטרים, אתה מקרב אותם לחיים. אתם מבינים מה זה תורה? יום הולדת, כל שנה שאתה עושה, עשו לך. אבל אתה מתקרב ל-120, נגמר. אתה כל יום הולדת, אתה מתקרב למתים. אבל הזכרה, כל שנה שעושים לך, המתים מתקרבים לחיים. כי מחיים אותם עוד יותר. במה? תורה, מצוות ומעשים טובים. זה התורה שלנו. אתה רואה, ילדים, עושים לך שטויות, לילו נשבת אבא, אני עושה לאבא סעודה, חפלה, אנשים מסטולים הולכים בגלל הסטלה שעשית פה, הולכים אחר כך עושים דברים, שטויות, בועלים נידות. זה בשביל אבא שלך עשית? זה לילו נשבת אבא? אתה רוצה לילו נשבת אבא משהו טהור? משהו קדוש? סיכוי הרבים.